כשחיפשתי בגוגל את מילות השיר של טרניחובסקי, גינה לי. גינה לי פינה במסתרים, סוד זה נודע רק לי רק לי. זה שיר בילדותי היה מאוד מאוד ידוע ואהוב. חיפשתי את השיר, מצאתי אותו. בזמרשת, בשירונת, אבל להפתעתי לא בטריאק וביהודה. וגם לא באותיות שחורות, זאת אומרת, שמתכוונים להעלות את זה. ואז נזכרתי שבביתי יש ספר מילדותי בשם חליל, הוצאת דביר ברלין עם איורים של נחום גוטמן. ככל ספר ישן מאותה תקופה, הדפים חומים, מי שמכם עובד בספרים ישנים מכיר את זה, האותיות קטנות, מרוב יושן חלק מהדפים כבר התפוררו, אסף דיבר קודם על מה שקורה לספרים כאלה. היו בו הערות בעיפרון, סימן שבילדותי הרביתי לקרוא בו, ומיד שכרתי על קיומו. בתור מורה לספרות ילדים, היה לי אכפת שהשירים האלה ייכללו בפרויקט בן יהודה. לכן הצעתי להקליט את הספר. כאן התעוררו בעיות. התברר שקשה לאתר את הספר. לי יש בבית, מה בעניין ההגעה? בספרייה הלאומית לא מצאו את הספר. בהירותי כבר חשבתי שאצלי יש העותק היחיד של הספר. לא צריך להגזים. אבל לפי זה אני הבנתי איך קרה שהספר לא בפרויקט. מכל מקום, מאחר ולא מצאו את הספר, הילה שאלה אותי אם אני יכולה לזרוק את הספר. עניתי שאת הדפים שכבר ממילא התפוררו, אין בעיה לזרוק. אבל מה שבתוך הספר קצת קשה. אני מוכנה לצלם, וכך סוכם. אבל אם חשבתי שבמהלך הצילום הדפים לא יפלו, הייתה לי טעות. כל פתיחה של הספר, כל דפדוף, עוד אף אחד יצא החוצה. אבל מה לא עושים כדי להעלות את השירים לאתר? נזרק, צולם, נשלח, התחלתי להקליט. במהלך ההקלדה, חברה ספרנית הפנתה את תשומת ליבי לספר של טרניחובסקי בשם הגינה, עם עובד 2012, ובו מבחר משירי הילדים של טרניחובסקי. דפי הספר היו כמובן לבנים, אותיות מאירות עיניים, יופי להקליט, יופי להגיע. מבחינתי, רוב השירים ששם כבר היו מופלדים. אבל היו שם כמה שירים שלא היו בספר החליל. אז מזה הרווחתי. אחד מהם היה גם מספר משנת 40, היה כבר באתר, העולם לזכותו של מי קיים, וצחה שלחה לנו את זה לפני זמן קצר בפייסבוק. תוך עבודה על הספר, ועוד יותר אחרי שכבר גמרתי לעבוד עליו, שאלתי את עצמי שאלות שאני לא יודעת לענות עליהן. מדוע ספר נעלם? איך ספר של משורר כל כך ידוע נשכח? עוד יותר, איך קרה ששירים מתוך הספר לא מופיעים באנתולוגיות לילדים? תשמחו עליי שאני יודעת מה שאני מדברת. האם הלשון קשה מדי? תחשבו על זה שהספר במקורו הוא מ-1923.
אז תנחשו מה קרה ללשון מאז. האם נושאי השירים מעניינים ילדים כיום? מה מקומם של השירים? מה מקומה של עבודה של טשרניחובסקי לילדים במערכת שירתו בכלל? מבחינת הנושאים, המוטיבים, צירופי הלשון? באיזה מידה יש בספר מקום להיסטוריונים של השירה והלשון העברית? אני מקווה שימצאו אנשים שכן ינסו לענות על השאלות האלה. מכאן החשיבות העצומה של פרויקט בן יהודה. אז מקווה שכשהספר יעלה לאתר, יימצאו גם מי שיחקרו אותו. תודה רבה.